להישאר, היא מתארגנת אל מקום אחר, זה רק עניין של יום יומיים ולא יותר, והיא תיעלם וטוב לה, קצת ביחד והרבה לבד, ולפעמים גם לא זקוקה לאף אחד, בים של מזוודות היא נסחפת והספקת להיקשר. מי תן לך שמש אם תלכי ממני, כמה נחמה כבר תמצאי, במשקה אקזוטי אם תישארי או תגלי חצי בודד הוא לא חצי אמיתי. עכשיו מתחיל להסתדר, להתפשר ורק לא לוותר על הסיכוי לשרוד ביחד. פתאום חיבור קרוב קרוב כבר לא חושבת לעזוב, אבל אתה לא מפסיק לחשוב עד מתי זה יימשך. אקזוטי אם תישארי או תגלי חצי בודד הוא לא חצי אמיתי. עול בגדייך פרקים